שלום לכולם, פרשת משפטים, תשפ"ד. לתודה והודיה להשם על כל הניסים הגלויים והנסתרים מאיתנו, שהיו ושימשיכו, כמו שנאמר בתהילים, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. לזכות עם ישראל וכוחות הביטחון שלנו, לתיקון מערכת המשפט, כפי שמתואר בפרשה, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים, שיצמח פורקנה ויגלה משיחי בעזרת השם. נקודה למחשבה. למה הקדמנו נעשה ונשמע? לא יכולנו לחכות קצת, לשמוע ואז לקבל מבחירה? אפשר ללמוד המון תובנות מזה. תובנה מעשית אחת בסוף. מוזמנים לשתף תובנות נוספות שלכם. מושגים אקטואליים מהפרשה. מושג ראשון, דמוקרטיה. בתקופה של שלטון מלכים, של כל החזק שולט, מי באמת העלה את תחילת רעיון אפשרות הדמוקרטיה? לא היוונים. בפרשתנו כתוב, פרק כ"ג פסוק ב', אחרי רבים להטות. מושג שני, חיזוק ההרתעה נגד אויבים, פרק כ"ג פסוק כ"ז, את אימתי אשלח לפניך, והמותי את כל העם אשר תבוא בהם. וגם כמה פסוקים אחר כך, לא ישבו בארצך. מה שהיה עד לא מזמן חלום לא מציאותי בעיני רבים, קורם עור וגידים בתוכניות היום שאחרי, במלחמת חרבות הברזל. מנבואות אחרית הימים בפרשה, ושתי את גבולך מים סוף ועד ים פלישתים וממדבר עד הנהר, כי אתן בידכם את יושבי הארץ וגרשתמו מפניך. תחילת ההתגשמות בימינו של פסוקי ההבטחה והנבואה הללו שנכתבו לפני מעל ל-3,300 שנה, מפליאה ממש. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה. צדקה, אם כסף תלווה, אור החיים הקדוש שעבד למחייתו כצורף מומחה ולא עבד קבוע אלא לפי פרויקטים רק כדי צרכיו, כותב, המילה אם תלווה היא בעייתית, שהרי מצווה לתת צדקה ולהלוות לאדם הזקוק לכך. למה נכתב אם? זו חובה. תשובתו, לעתים יחטא האדם ופרנסתו יכולה להגיע אליו רק דרך אדם אחר. אז כאשר אדם רואה שיש לו עודף בממונו, יבין שהשפע הזה לא נועד רק לצורך פינוקיו האישיים, אלא כדי לזכות אותו, שיוכל לעשות צדקה וחסד לאדם אחר. תרשו לי להוסיף את הפסוק מישעיהו הנביא פרק א', שאקטואלי לימינו ולפרשה. ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. רוצים לעזור לחטופים? תוכלו לכוון גם עליהם כשאתם נותנים צדקה. פסוק אופטימי מהפרשה, ועבדתם את השם אלוקיכם וברך את לחמך ואת ממך והסירותי מחלה מקרבך. טיפים לשולחן שבת. טיפ ראשון, מכירים את המשפט אם רק היו לי עוד כמה שעות ביממה? איך אפשר להרחיב את הזמן? כותב הרשב"ם, נכדו של רש"י, סימון עליו נשך, למען הרחיב את זמנו של הלווה כמובן. אפשר ללמוד מזה שפחות סטרס שווה, הזמן מתרחב והופך להיות יותר יעיל ורחב. טיפ שני, כל אלמנה ויתום לא תענון. לכאורה המילה כל לא נצרכת, מספיק לכתוב אלמנה, לא כל אלמנה. כותב הרמב"ן, מכיוון שגם אלמנה עשירה ובעלת נכסים סובלת הרבה, ובלשונו דמעתה מצויה ונפשה וכו', מוזמנים לקרוא במקור, פרק כ"ב, פסוק כ"א. תשובה לנקודה למחשבה. הקדמת נעשה ל"ונשמע" אומרת בעצם שאחרי שראינו את השם וטובו לאורך כל יציאת מצרים וכו', והבנו שהוא אלוקינו ואלוקי אבותינו, אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא עד כדי כך שכל מה שיגיד קודם נעשה, אפילו לפני שנשמע נבין ונפנים. שהרי הקדוש ברוך הוא יודע באמת מתי ומה הכי טוב עבורנו. בני אדם רואים תמונה חלקית של העולם, מי יותר ומי פחות. יש חשיבות רבה לדיוק בתפילותינו, בקשותינו מהקדוש ברוך הוא. לעתים יכול לקרות שאדם מתפלל ובעצם מכוון לדבר שהוא חושב שטוב עבורו, ומתברר שזה היה טוב עבורו רק בטווח הקצר. אז ממליץ לכם לשקול לקיים אשלך על השם יאהבך, כל אחד לפי יכולתו, והלוואי שנזכה בעזרת השם להגיע כעם מאוחד למדרגה גבוהה כזו של אמונה וביטחון כמו שזכו אבותינו, וזה אפשרי, יש לנו את זה בגנים. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.